אהלן, 6 בערב, וזה לא החדשות הרגילות, אלא החדשות שלי. שידור פייסבוק חי ראשון שלי, שידור בכורה, ואני גם נרגש וגם שמח. ייחלתי ליום הזה שהפיצ'ר, האופציה הזאת תעלה. הפייסבוק הוא הזדמנות אדירה ונדירה לעשות את זה. והנה היום הזה הגיע, אני חייב בהתחלה רק לומר, חשבתי על זה הרבה, אבל הטריגר שלי לבצע היה שידור חי של קולגה, מתווך ואיש מדהים שאני מכיר בשם בן סולומון הרמייס, הבעלים והיזם של חברת לינקולן תיווך נדל"ן במרכז הארץ. אז לך המון תודה. ובן, והנה אני כאן, שמי טל קליינר, למי שמכיר ולמי שלא מכיר. אספר בשתי מילים ככה על עצמי. אני בן אוטוטו 48, בעזרת השם באוגוסט. הזקן הזה שעוטה את פניי לא רגיל לפניי ואני לא אליו. ספירת העומר, אנחנו בעיצומו של היום ה-26. אני מפתח קריירה בנדל"ן, זו השנה השישית, אני בתחילת השנה השישית, ומקווה שעוד הרבה, בעיקר שנים לפניי, אבל בעיקר אנשים שאוכל לסייע להם בתחום, גם קולגות, גם מכרים, גם לקוחות, וגם כמובן אנשים שמכירים וגם לא מכירים וירצו לשתף או לקבל עצה, תמיכה או דעה בכל דבר שקשור לתחום הנדל"ן, ובכלל גם במנטורינג, בדחיפה, באימון אישי לטובת העצמה. וכאן אולי המקום לומר מה אני עושה. אני מתווך ומגשר נדל"ן, מוסמך על ידי משרד המשפטים. אני אגב משתייך לקורס הראשון שסיים גישור נדל"ן מוסמך משרד המשפטים לפני כשנתיים במכללת גומה ברמת השרון. ומאז אני עושה את שני הדברים יחדיו, והם מועילים לי גם בעבודה וגם בחיים. השתייכתי בתחילה לרשת אמריקאית בינלאומית בשם Realty Executives במשך 3.5 שנים, ובשנתיים האחרונות בדיוק, השבוע מלאו שנתיים, אני משתייך לרשת רימקס בגאווה גדולה ובהנאה גדולה. מכל רגע, אני אדבר על זה גם בסרטונים הבאים, בשידורים החיים הבאים, כי מבחינתי הנאה, עושר וראיית הדברים כהזדמנות הם דברים שמבחינתי הם מתוך בחירה. בשנתיים האחרונות ברימקס, אני משתייך לסניף רימקס בשירות אישי. ההתמחות שלי בשני מישורים לאורך 5 שנים האלה. אני מנהל אזור נווה שאנן, שהיא השכונה הגדולה בישראל, כ-90,000 תושבים, מדהים, עם היכרות של אלפים רבים של אזרחים בשכונה, וגם כמובן מעצם היותי בחיפה וותיק בקריות ובחיפה, גם היכרות מקפת עם העיר כולה ועם רבים מהתושבים. ההתמחות השנייה שלי היא טיפול ועיסוק באנשים שנמצאים בתהליכי נדל"ן וגם משקיעים ונכסים להשקעה. אז הנה אני כאן, זה השידור החי הראשון. אגב, השידורים מוגבלים לעד 30 דקות, ניתן להצטרף, לצאת, לחזור, אבל בעיקר אני רוצה לבקש שמי שנמצא מצטרף, סליחה, וכמובן שאתם יכולים גם לכתוב כאן למטה, מתחת לסרטון, ופשוט לומר את שעל לבכם או בפיכם, לשאול שאלות. שוב, המטרה שלי היא לתת ערך. הנושאים בהיקף שלהם יהיו בעיקר בתחומי הנדל"ן והאנשים, והחיבור בין נדל"ן לבין אנשים, אם זה בהקשר לבעלי המקצוע שימצאו כאן בשידורים החיים או מתוך החוויות שלי היומיומיות, ואם זה בתחום המנטורינג והחיים ככלל והקשר של הדברים. אומר רק שאני רואה את העשייה שלי ואת הקריירה לא כעיסוק בבתים או בנדל"ן, אלא במערכות יחסים. ככה אני רואה זאת מאז ומתמיד, תוך כדי עקרונות, ואלה הדברים שאני משתדל לעשות גם קדימה.
אני אתוודא ואומר שהבמה או השידור או המדיה לא זרה לי. באתי מקריירה של 23 שנה רצופות של עיסוק בהפקות, במוזיקה. הקמתי צוותי בידור הראשונים בארץ בסוף שנות ה-80. זה היה גם באילת, גם בים המלח ולאורך השנים. עבדתי ונהניתי כדי-ג'יי בארץ כמעט בכל פינה. חיתמתי כדי-ג'יי בחתונות אלפים של זוגות, ואת תובנות החיים האלה, את ההנאות האלה, את הרגעים שעברתי, את הכישורי חיים שצברתי, אני כמובן מיישם גם בחיי וגם בקריירה הנוכחית בנדל"ן, או כמו שאני קורא לזה, מערכות יחסים. התירוץ, הטריגר, הוא העיסוק בתיווך בנדל"ן, אבל ככל שמי שמכיר, וגם אם אתם לא מכירים, העיסוק האמיתי הוא במערכות יחסים. המטרה שלי היא להעניק ערך לאנשים הסובבים אותי ולאנשים שעובדים איתי. אז אני בסרטון הראשון, סרטון הבכורה, אני לא יודע, נכון לכרגע, גם אני אלמד כמה אנשים נמצאים, כמה אנשים עשו לייק. אני עדיין מתקשה לראות את התגובות או את התשובות, אבל בהמשך גם זה ילמד ויבוצע, ואני מאחל לי ולכם ערך גדול, הנאה גדולה בסרטונים. כמובן שתמיד אתם יכולים להצטרף ולצאת כפי שאמרתי ולחזור ולהיות כאן רק אם אתם באמת מרגישים שנעים לכם, נכון לכם וטוב לכם. אז אני טל קליינר, מנהל אזור בשענן, רימקס שירות אישי, ותודה רבה שצפיתם. כמובן שהסרטונים עולים לפייסבוק, לדף שלי, ומשם גם לדף העסקי וגם לאתר. משתמע, אני אשתדל לקבוע גם שעות ולהודיע מתי יבוצעו השידורים החיים הבאים. אשתדל לבצע זאת בעקביות, בהתמדה, בנחישות, כמו שמי שמכיר אותי יודע, ולא כסרטון או כשידור חד פעמי. אז בינתיים, באהבה גדולה, טל קליינר, ביי ביי.